היי, פה זה אודישן עם החלב על הזמן? לא, כאן זה הכניסה לגלי צ'אט. טוב, נו. שלום לכל גולשי אתר ערוץ הילדים, אנחנו בעוד תוכנית של גלי צ'אט, והיום אנחנו עם שירן סנדל, מה נשמע? מה קורה? הכל טוב. איזה כיף להיות כאן איתך. גם לי כיף נורא. חיכינו כבר כל השבוע שתגיעי. תודה, אני ממש מתרגשת להיות. טוב, אני רוצה לפתוח בשאלה שבעצם תשפוך אור על הדמות של יולי. אוקיי. מה יותר חשוב ליולי? מה היא יותר אוהבת, את דורי או את הפרסום והתהילה? אז אני חושבת ש... יולי הגיעה למחנה מסיבה מאוד מובהקת. היא ידעה מה היא רוצה, היא ידעה שהיא רוצה להיות כוכבת מאוד מאוד גדולה. ועם הזמן הדברים קצת השתנו. היא פתאום קלטה שיש דברים שהיא עושה שהם לא בסדר. היא פתאום התעוררה. היא פתאום הבינה שיש דברים שהם הרבה הרבה יותר חשובים מהיופי החיצוני. ומכל הטררם הזה. והוא לא שווה את זה. עם מישהי באמת אוהבת. אז נכון לסוף העונה, ליולי יותר חשוב דורי. כן. אמיתי. אמיתי. לא בשביל חלב על הזמן. לא בשביל חלב על הזמן, לא בשביל קמפיינים, לא בשביל שום דבר. היא באמת, באמת הבינה שהיא אוהבת אותו. אוקיי. אז למרות זאת, באמת לאורך כל העונה, יולי מאוד מאוד רוצה להשיג את הקמפיין, וזה בעצם כל האמצעים קשרים. נכון. במציאות קרה לך דבר כזה שהיה משהו שרצית נורא, שאמרת, אני אעשה הכל כדי להשיג אותו. במציאות במובן הזה, אני מאוד שונה מיולי. וזה מה שגם היה כיף, כי יש לך הזדמנות פתאום לשחק משהו שהוא נורא רחוק ממך. כן. אני לא כזאת שמאמינה שכל האמצעים קשרים. אני לא אדרוך על אף אחד בשביל לקבל משהו, זה לא שווה את זה. אם אתה לא נאמן לעצמך, כן. שום דבר לא שווה. אז את אומרת שגם אם רצית משהו, אז או שקיבלת או שלא... עבדתי מאוד קשה בשביל זה. עבדתי מאוד קשה ונלחמתי ולא ויתרתי, אבל בדרכים שאני יודעת שבסופו של דבר כשאני כן אקבל את זה, זה יהיה בגללי. יפה מאוד. מסר טוב לילדים. טוב, אנחנו ביקשנו ממך כמסורת הגלי צ'אט לבחור סצנות שאהובות עליך במיוחד. נכון. בואו נראה את הראשונה. יאללה. יש מסיבה מחר? בטח, כל שנה יש מסיבת פתיחה מטורפת של המחנה. הבאת לפה בגדי יציאה? יש לי מכנסיים וחולצה. כן, גם אף ואוזניים. יולי בטח, תיתן לך משהו. זה לא יעלה עליה. טוב, אני יכולה להבין למה נהניתם בסצנה הזאת, אבל ספרי לי למה בחרת אותה. בגלל כל קרטיבים. בדיוק מתאים לתחילת הקיץ שלנו עכשיו. בדיוק, אכלנו מלא קרטיבים, נורא נהננו מהסצנה הזאת. היא הייתה מרעננת, נעימה. היה גם נורא מצחיק, כי הייתה אווירה כזאת נורא, נורא חברית, שזה באמת אמיתי, כאילו כל מה שקורה שם. יש הרבה פעמים פינוקים כאלה לסט, או שזה היה ככה אירוע חד פעמי? לא, יש, יש. גם בחדר אוכל יש לנו תמיד המבורגרים ו... וסושי הביאו לנו, כיף. הכל, הכל. פיצות היה. פיצות היה. משמינים אז על הסט הזה. לגמרי, לגמרי, לגמרי. טוב, אז יש לנו כבר ילד ראשון על הקו. Okay. בוא נגיד שלום לאילאי. אילאי. היי אילאי. היי. מה נשמע? בסדר. שירן איתנו, אתה רוצה לשאול אותה שאלה? כן. היי אילאי. היי. מה שלך? וזה, השאלה שלי, איך היה לך לשחק מישהי שמייצרת מישהו שאוהב אותה רק בשביל קמפיין? מה, לא שמעתי? השאלה שלי, איך היה לך לשחק מישהי שמייצרת מישהו שאוהב אותה רק בשביל קמפיין? הבנתי. שאלה טובה. כן. אני אגיד לך, בגלל ש... אני לא כזאת במציאות, היה לי נורא כיף לשחק מישהי שהיא נורא רחוקה ממני. זאת אומרת, היה לי חופש פעולה כי ידעתי שאני לא באמת כזאת. אבל גם אני חושבת שלומדים מזה הרבה בסופו של דבר. שבסופו של דבר היא החליטה ללכת על האהבה שלה ולוותר על הקמפיין, כי היא הבינה שזה באמת לא שווה את זה. לא שווה להתייחס לאנשים ככה בשביל רק לקבל משהו אחד קטן. אז נורא נהניתי. ענה לך על השאלה, אילאי? כן. מצוין. עוד משהו שאתה רוצה לשאול?
לא, תודה. אוקיי, אז תודה רבה. תודה, ביי. ביי, ביי. טוב, שאלה שמעניינת הרבה גולשות ובעיקר גולשים. אוקיי. יש לך חבר? יש לי חבר. חבר, הרבה זמן? כבר שנה. וואו. בחודש הזה. מזל טוב. תודה רבה. והוא מקסים. אז תספרי לנו, אם את יודעת, איך גורמים לחבר לקנה? איך גורמים לחבר לקנה? אני חושבת שלא צריך לשחק משחקים. אני חושבת שצריך להגיד את האמת כמו שהיא, ואם הוא רוצה, הוא יישאר. אם הוא לא רוצה, לא צריך. אתם תשיגו עוד הרבה. אז בלי משחקי קנה. בלי משחקי קנה. זה לא שווה את זה. טוב, אז תראה, את מצטיירת כמישהי שנורא שונה מיולי, זה ממש קשה. יולי הייתה אומרת משהו אחר. נכון. יולי, אני חושבת שהייתה אומרת, לכי לחבר הכי טוב שלו ותשחקי אותה פתאום ידידה. אבל אנחנו לא כאלה, וזה לא במציאות. אז תגידי, את באמת משחקת את הביצ'י. נכון. המפונקת, די מרוכזת בעצמה. נכון. איך התגובות של הילדים אלייך? כי כאילו את הרעה קצת. זהו, שזה מתחלק לשתיים. יש את הילדים שנורא כועסים עליי, על מה שאני עושה לרונה, ועל מה שעשיתי לדורי, עם המכתבים והשקרים והעניינים. ויש את הילדים האחרים שמגנים עליי מפני כל הילדים האלה, ואומרים, לא, היא לא כזאת באמת, היא רק בסדרה ככה. וכולם באמת היו ילדים שידעו כאילו שאני אשתנה, הם קיוו שאני אשתנה. אז אני מקווה שהם... תהיה להם אמונה. כן, אז אני מקווה שהם באו לסיפוקם. טוב, אנחנו מאוד סקרנים מה יקרה איתך בעונה הבאה, אבל אנחנו עוד לא יכולים לדבר על זה. לא. אז בינתיים נראה עוד סצנה שבחרת מהעונה הקודמת. אוקיי. יולי, אני יכול לספר עליה? אתם מכירים את יולי מהטלוויזיה בתור יולי הדוגמנית, אבל אני מכיר את יולי האמיתי. יולי בלי כל המצלמות מסביב. תאמינו לי כמה שהיא נראית לכם מקסימה בטלוויזיה, המציאות היא הרבה יותר. מרגש קצת. מה, למה בחרת את הסצנה הזאת? כי משהו נורא יפה קרה לי שם. ברגע דורי עמד מאחורי המצלמה והקריא לי בעצמו את הטקסט, ופתאום נורא התרגשתי באמת, ופתאום כל התהליך שיולי עברה כזה נכנס אליי נורא חזק, והתחלתי באמת לבכות. באמת? באמת. איזה כיף. אז לא הייתם צריכים לצלם את זה כמה פעמים? צילמנו את זה פעם אחת, ונורא נורא נורא חיכיתי שזה יצא כבר. האמת שזו סצנה חזקה. כן, אני נורא אוהבת. טוב, אנחנו עוברים לעוד ילד שאיתנו על הקו. אוקיי. הלו? הלו? שלום. היי? שלום. שלום. היי, איך קוראים לך? עדן. עדן, נעים מאוד, אני שירן. היי, רציתי לשאול את אחרת את דמות היית רוצה להיות חוץ מיולי. אוקיי, אני חושבת שהייתי בוחרת ברונה, כי הייתי רוצה לעבור קצת את מה שהיא עברה בגללי. אז להיות קצת הצד השני תמיד יכול להיות מעניין ומסקרן. אז הייתי בוחרת ברונה. טוב, גם מה יש... מה שונה ודומה בינך לבין יולי? מה? מה שונה ודומה בינך לבין יולי? מה שונה ביני לבין יולי? אני לא מאמינה שצריך לפגוע באנשים. גם יולי לא מאמינה, אבל לוקח לה קצת יותר זמן. מה דומה? אבל מה שדומה זה שאנחנו שנינו רוצות להיות בעולם הבידור. רק שאנחנו נפעל בדרכים שונות. עדן? תודה רבה, חמודה. ביי. חמודה. טוב, כל שבוע בעצם ילדים שפתרו את כתב החידה באתר ערוץ הילדים מגיעים לכאן לשאול אתכם שאלות, מין שאלון מהיר כזה. אוקיי. אז אני גאה להזמין עכשיו את שחר צימן, שתשאל אותך כמה שאלות. היי שחר. היי. מה קורה? בסדר. מתרגשת? מאוד. גם אני מתרגשת, באמת. מאיפה את? מראשון לציון. ובת כמה את? 13. שזה כיתה? ח'. וואו, עוד מעט את עולה לתיכון. כן. עוד שנה אחת ולא. מה יש לך לשאול אותי? קמפיין לחלב או קמפיין לשניצל?
קמפיין חלב. האם היית מוכנה לעלות 10 קילוגרם בשביל תפקיד ראשי בסדרה? בטח. מה המקצוע שהכי שנאת בבית ספר? היסטוריה. המורה שלי היה נורא משעמם. אם היו לך לוחות גורל, האם היית רוצה להביט אל העבר או אל העתיד? אני חושבת שהייתי מביטה על העתיד. זה הרבה יותר כיף לדעת מה הולך לקרות בחייך. ודורי או אדם? דורי. ברור שזה דורי. תודה רבה לשחר. תודה רבה לשירן סנדל. תודה רבה. היה לנו תענוג לארח אותך כאן. אנחנו מחכים בקוצר רוח לעונה הבאה. גם אני. נתראה בתוכנית הבאה של גיא צ'אט. ביי ביי. ביי.